עירובין דף עין בראש העמוד ואין נוטלין רשות. זה הולך על הדין של המשנה שאמרנו שניים ששכחו לערב בחצר אוסרים זה על זה, שאחד נותן רשות ונוטל רשות, שניים נותנין רשות לאלה שירבו ואין נוטלין רשות מהם. והגמרא פירטה בעמוד הקודם בכל קטע מה החידוש, והיא כבר אמרה שאנחנו יודעים ששניים שלא ירבו אי אפשר לבטל להם, הם לא יכולים ליטול רשות. ולא רק זה, אלא אפילו אם אחד מהם אחר כך ילך ויבטל לחברו את מה שהוא קיבל משאר בני החצר, זה לא יועיל. כי כיוון שכשביטלו לו, זה לא הועיל לו לטלטל בחצר, אז זה לא היה קניין, הוא לא קנה. אז הוא לא יכול להקנות. אז אם כן, כשהמשנה מסיימת ואין נוטלין רשות, לא מולי, זה כבר מיותר? אני יודע ששניים לא מקבלים רשות, ואני גם יודע שאחד לא מקנה לחברו. עונה הגמרא, יש פה חידוש יותר גדול. זה שיש כאן ייתור, המשנה באה להדגיש עוד מקרה. לא יצריכה. אף אגב דאמרי ליה קניה מנת להקנות. היו בחצר חמישה אנשים. שלושה ירבו, שניים שכחו. באו השלושה לשניים ואמרו להם, אנו מבטלים לכם את החלק שלנו. ואומרים לאחד מהשניים, אנחנו מבטלים לך בתנאי שאתה תלך ותקנה את מה שאנחנו מקנים לך לחברך האחרון. אף על פי כן זה לא יועיל. כיוון שהראשון שקיבל לא יכול היה לטלטל בגלל שהם היו שניים שלא ירבו, אז הוא לא קנה, אז אין לו מה להקנות לחברו. בוא אמני אביי מרב. חמישה ששרויים בחצר אחת ושכח אחד מהם ולא ערב, והוא צריך לבטל. כשהוא מבטל רשותו, צריך לבטל לכל אחד ואחד או לא? האם הוא צריך לומר לכל אחד מהם, אני מבטל לך את רשותי וכולי, לכל אחד לאחד לפרט שהוא מבטל לו את רשותו, או שאם ולכן, זאת אומרת, וכל מה שהוא לא פירט, הוא ביטל רק לאחד, רק אליו הוא ביטל. אז מילא עדיין יהיה אסור לטלטל? או שברגע שהוא ביטל לאחד, זה כבר נחשב שהוא הסתלק מפה, וכולם יכולים לטלטל. למעשה, הגמרא להיל בדף חובוב, אמרה מפורש, חובוב עמוד ב' שם אמרה מפורש, שזה תלוי במחלקת רב לזר ורבונו. ככה הסבירה בדעת רב שישוס. שלפי רב לזר שהוא מבטל בעין יפה, אז כשהוא ביטל לאחד, לא צריך לבטל לכל אחד ואחד. לרבונו כשהוא מבטל בעין רעה, אז לכן צריך לבטל לכל אחד ואחד. הגמרא שם מביאה ברייתא כזאת, ותוספות אומרים שהבאי כאן שהסתפק לא הכיר את הברייתא שם. אמר לו, צריך לבטל לכל אחד ואחד. כפי שלעיל, הכרענו בדעת רבונו. איסווה. שואל אותו קושייה מברייתא. הברייתא כאן יש בה שני חלקים, יש בה רישא וסייפא. הרישא יש שלוש דינים שאפשר לבטל רשות, ובסייפא שלוש דינים שלא מבטלים רשות. כתוב כך, אחד שלא ערב נותן רשותו לאחד שעירב. נו, לפי מה שקראנו עכשיו, לכאורה צריך לומר שיש לכל הפחות שלושה אנשים בחצר. שניים ירבו אחד עם השני, ואחד שלא ערב יכול לבטל רשותו לאחד מהם. מקרה שני, שניים שירבו נותנים רשותן לאחד שלא ערב, אם הוא יחיד בחצר שלא ערב. אז כיוון שהוא מקבל את כל הרשויות, הוא יוכל לטלטל. שניים שלא ירבו נותנים רשותן לשניים שירבו, ואז אלו שירבו יכולים לטלטל. או שאותם שניים שלא ירבו, אם הם גרים עם שותף אחד שלישי שגם הוא לא ערב, ורק שלושתם בחצר, זאת אומרת שלא עשו בחצר הזה בכלל עירוב, הם יכולים לבטל לאחד שלא ערב. עד כאן הרישא.
עכשיו, המקרים שאי אפשר לבטל. אבל לא אחד שערב נותן רשותו לאחד שלא ערב. למה? אחד שערב, עם מי הוא ערב? עם עוד מישהו. שני, יוצא שכשהוא ילך לבטל לאחד שלא ערב, אבל חברו שערב איתו לא ביטל להוא שלא ערב. אז אם כן, זה שלא ערב לא בעלים לבד בחצר. לכן, זה לא פתרון טוב. ואין שניים שערבו נותנים רשותן לשניים שלא ערבו. כפי שאמרנו במשנה. למה לא? כיוון שהם שניים שלא ערבו, אז שניהם לא יוכלו לטלטל אחד עם השני. הם שניים שותפים בחצר, אז זה לא פתרון. ואין שניים שלא ערבו נותנים רשותן לשניים אחרים שלא ערבו. הגמרא תשאל בכל דין ודין כאן מה החידוש. בכל אופן, אומר אביי, אקטון למי אסרי ש... במקרה הראשון, מה למדנו? אחד שלא ערב נותן רשותו לאחד שערב. איך ידענו? אותו אחד שערב, הידלי כאחרינה בעדי, אם אין עוד אחד שלישי איתו, בעדי מה נערב? עם מי הוא ערב? אין הפשיטה מדובר, דהי כאחרינה בעדי. ומה כתוב? שאותו אחד שלא ערב מערב רק, מבטל רק לאחד שערב. רואים שהוא לא צריך לבטל רשותו לכל אחד ואחד. כשהוא מבטל רשותו לאחד, זה מספיק. כך מקשה הבעיה. ורב, הוא יענה, האחה במה יסקינם? דהווה. היה באמת בקבלת שבת אחד שלישי שערב. הוא מת. כיוון שעכשיו הוא מת, זה שעירב איתו נשאר יחיד שעירב, והוא שלא עירב מבטל לו. טוב, היא דעה ואומי, סיימא סייפא. בואו נראה את המקרה הראשון בסייפא. אבל אין אחד שעירב נותן רשותו לאחד שלא עירב. ואם תגיד שזה המשך, והיא דעה ואומי, אז אותו אחד שעירב וחי, שירב עם חברו שכבר מת, למה שלא יוכל לבטל להוא שלא ערב? הרי אם נשארו רק שניים בחוצר, כשהוא יבטל לו, הוא יהיה בעלים יחידי. מה היא לא? אלא פשיט, שאתה חייב לומר שמדובר דעיסה, שזה שירב איתו חי. אז לכן, אם אחד מאלה שירבו יבטל את זה שלא ערב, עדיין הוא לא יחיד בחצר. ומיד הסעיפה מדובר איסה, ראשונה מאיסה. קושייה על רבי. עונה לך רבי, רבי מידי עירה. מי אמר? או כדי איסה, או כדי איסה. את הרי שנעמיד שההוא שערב איתו מת, ובסייפה מדובר שהוא חי. תדע, אני אביא לך ראיה. שהרי שמדובר שהוא היה ומת, כי אחרת זה לא היה עירוב טוב, כי צריך לבטל לכל אחד ואחד. דקטוני סייפה דרישה. בדין השלישי של הרישה. כתוב, שניים שלא עירבו, נותנים רשותם לשניים שעירבו. מה הכוונה? לשניים שעירבו? משמע שהם צריכים לבטל לכל אחד ואחד מהשניים, לשניים מין. אבל אם הם היו מבטלים רק לאחד מהשניים, לא מוכח שצריך לבטל לכל אחד ואחד. אז על כורחך להגיד שהרי שאחד שלא ערב נותן רשותו לאחד שערב, מדובר שהשני מת. והבעי אמר, לא, מה הכוונה ששניים מבטלים לשניים? מה היא לשניים? הכוונה לאחד משניים. יחי, שואלת הגמרא, לסנה לאחד שעירב או לאחד שלא עירב? שכתוב שם, שניים שעירבו נותנים, שניים שלא עירבו נותנים רשותם לאחד שעירב או לאחד שלא עירב. למה כתוב לשניים שעירבו? קשיא. בהמשך הגמרא תבאר שיש בזה חידוש. הגמרא עכשיו חוזרת על הברייתא. בדין הראשון אמר, היא מסכמת את זה לפי אביי ולפי רב. אחד שלא עירב נותן רשותו לאחד שעירב. אותו אחד שעירב, הוא עירב עם עוד מישהו, שלישי. לאביי דעיסה, מדובר שהוא חי. וכמשמע לא, דאין צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד.
מספיק לבטל לאחד וכבר הביטול מועיל לכולם. לרבה מדובר שהשלישי הווה ומית, אז בחצר עכשיו נשארו רק שניים, ומה החידוש? ולא גזור זימנין דייסה. החידוש הוא שאפילו שאם ההוא היה חי הוא היה צריך לבטל גם לו וגם לו, כיוון שהוא מת מספיק לבטל רק לאותו אחד שנשאר. והייתי חושב שזה לא יועיל שנגזור, אם תגיד שלבטל לאחד שנשאר מועיל, בפעם הבאה כשהוא שניים יערבו ואחד לא יערב הוא גם יבטל רק לאחד. לא קומה שמנון שלא גוזרים. טוב, עכשיו דין מספר 2, שניים שירבו נותנים רשותם לאחד שלא ירב. פשיטה, מה החידוש? אומרת אמרה, יש חידוש. מה עוד אתם מכיוון דלא ירב לכנסה, מה פתאום שיבטלו לו שהוא יוכל לטלטל, אולי נכנוס קומה שמלון שלא קונסים. עוברים לדין השלישי, שניים שלא ירבו נותנים רשותם לשניים שירבו. מה החידוש? לרבה יש כאן חידוש גדול, שמה? שאפשר, שהשניים שלא ירבו כשמבטלים צריכים לבטל לכל אחד ואחד. אז זה הכוונה, תנא סייפה לגילוי הרישה, ללמד אותך שגם ברישה שאחד שלא ירב נותן רשותו לאחד שירב, מדובר שהשני מת, כי אחרת צריך לבטל לכל אחד ואחד. להבאי שהוא סובר שבאמת אפשר לבטל רק לאחד ולא צריכים לבטל לכל אחד ואחד, אז מה החידוש כאן? שניים שלא ירבו יצטריך אליהם. יש פה חידוש ששניים שלא ירבו יכולים לבטל לשניים שירבו. שמה? סר כדאי תוך המיני לגזו דיל מאוסה לביטול ללהו קומה שמלו. אם תגיד, אולי אם תגיד ששניים שלא ירבו יכולים לבטל לשניים שירבו, אולי פעם אחרת יעשו הפוך, יבטלו גם להם לאותם שלא ירבו, וזה הרי אי אפשר, אז אולי נגזור קומה שמלון שלא גוזרים. או התוספת האחרונה של הדין השלישי, אמרנו שניים שלא ירבו יכולים לבטל לאחד שלא ירב. לא מולי, יש פה חידוש. מה הוא דתאמה? כל מה שמועיל מביטול, אני מילך את זה מקצתם ירבו, מקצתם לא ירבו, אז אומרים, נו, אפשר לבטל. אבל איך את זה כולן לא ירבו? אולי לכנסינו כדי שלא תשתכח תורת עירוב? קומה שמלון שלא קונסים. ולכאורה, למה באמת לא קונסים? אז יכול להיות שסוף כל סוף, מה קורה כאן? שלושה אנשים גרים בחצר, שניים יבטלו לאחד שלישי, אז רק השלישי יוכל לטלטל, לא כל השלושה. אז אין חשש ששבוע הבא לא יערבו, כי בעצם כולם רוצים לטלטל, אז זה לא, אין בעיה שתשתכח תורת עירוב. עכשיו עוברים לסייף, אבל אין אחד שירב נותן רשותו לאחד שלא ירב. עוד פעם, כמה תושבים יש בחצר? שלושה, שניים ירבו ביחד, אז אחד מאלה שירבו לא יכול לבטל לזה שלא ירב. למה? כי השני שירב לא ביטל לו. להבאי מהחידוש תנא סייפה לגילוי רישה, שכמו שבסייפה מדובר ששלושתם חיים, כך גם ברישה במקרה הראשון מדובר ששלושתם חיים, ואז ברישה יש חידוש שאפשר לבטל לאחד ולא צריכים לבטל לכל אחד ואחד. אבל לרבה שברישה מדובר שמת, אז מה החידוש בסייפה? פשיטה שאחד שירב לא יכול לבטל לאחד שלא ירב, כי הרי יש את השלישי, באמת אין חידוש. היי דדטון הרי שאחד שלא ירב מבטל לזה שירב, טון אינה מסייפה את הציור ההפוך, אבל אין בזה חידוש. הדין השני בסייפה, ואין שניים שירבו נותנים רשותם לשניים שלא ירבו. הוטו לא מולי, אנחנו כבר יודעים ששניים שירבו לא יכולים לבטל. יש כאן חידוש. עוד פעם, אנחנו כבר יודעים שאי אפשר לבטל לשניים שלא ירבו. ענה הגמרא, החידוש הוא לא יצריך את זה בוטי לאחד מיני ולחברי. תושבי החצר ביטלו לאותם שניים שלא ירבו,
הם עדיין לא יכולים לטלטל, הם לא ירבו. אבל אחד מהם הלך וביטל עכשיו לחברו. מה הוא דתאימן ישתר אילי? שעכשיו כביכול כולם ביטלו לאותו אחד אחרון שלא ירב. קומה שמלון שלו, למה? כיוון דביד נרבותי. לא יהב אלי שר יוסה באורך עוצר? לא. בזמן ש... בהתחלה היה ככה. כל אנשי החצר ביטלו לשניים שלא ירבו. אז ברגע שבא אחד מהם ומבטל לחברו, כיוון שכשהוא בא לבטל, אין לו בכלל רשות לטלטל בחצר, נמצא שהוא לא קנה בכלל את מה שהקנו לו. אז אם כן, אז זה לא ביטול. הדין האחרון, ואין שניים שלא ירבו, נותנים רשותם לשניים שלא ירבו. מותו לא מולי, זה מיותר? עונה הגמרא לא יצריך, דאמרי קיני על מנת להקנות. שוב פעם, היו שניים בחצר שירבו, הם ביטלו את רשותם לשניים שלא ירבו, וכשהם ביטלו הם אמרו לרובן, תשמע, אתה לא הרבת, אנחנו מקנים לך ולשימון, וכל מה שמקנים לך זה על מנת שתקנה לשימון. אולי פה זה מועיל, אולי הייתי חושב שהם עשו אותו שליח קומה שמלון שלו, שהוא לא קנה כלום ולא ביטלו לו כלום, ולכן הוא לא יכול לבטל לשימון. בוא הם מיני רוב ומרב נחמן. יוירש מהו שיבטל רשות. אדם ששכח לערב, לא ערב בחצר, ובשבת מת, ויש לו יורש שירש אותו. האם היורש יכול לבטל רשותו לשאר בני החצר או לא? מה הספק? איך די בואי לירו באמת מול מוצי מערב בוטי למה מוצי מבטל. האם נגיד מי שיכול היה להשתתף בעירוב אתמול ושכח לערב יכול לבטל, לא ערב יכול לבטל, אבל היי אותו יורש כיוון די בואי לירו באמת מול לא מוצי מערב, אם הוא היה רוצה לערב הוא הרי לא היה יכול לערב, הוא לא היה בעלים כאן, אז גם כן נגיד שלא מוצי מבטל. או שנגיד יוירש קראי דיעבו ההוא, היורש בא במקום המוריש, אז אתה לא יכול להגיד היורש לא יכול היה לערב אתמול, כיוון שהוא בא במקום המוריש, המוריש כן היה יכול לערב אתמול, אז תתייחס אליהם כאיש אחד ולכן היורש יוכל לבטל. כך היה הסוף. אבל זה ברור, מוכח כאן בגמרא שזה ברור, שבלי הסברה של יורש קר עדי אבוה, זה ודאי נגיד, מי שלא יכול היה לערב אתמול, לא יכול לבטל היום. טוב. כך שאל רוב את רב נחמה. ענה לו רב נחמה, אני אומר מבטל. זאת אומרת, רב נחמה סובר שהיורש הוא המשך של המוריש. ואני דבי שמואל טענו, אין מבטל. איס ושאל אותו רובה, כתוב בברייתא ככה, זה הכלל, כל שמותר למקצת שבת הותר לכל השבת, וזה שנאסר למקצת שבת נאסר לכל השבת חוץ ממבטל רשות. פסיק. יש לנו כאן שתי כללים בברייתא ועוד נוסף עליהם כותרת, זה הכלל. זה אומר שלכל כלל יש תוספת. עוד חידוש. מה היה הכלל הראשון? כל שמותר למקצת שבת, הותר לכל השבת. הגמרא תיתן דוגמה. כלל שני, כל שנאסר למקצת שבת, נאסר לכל השבת. חוץ ממבטל רשות, שאפילו שבכניסת שבת היו אסורים לטלטל פה, הוא יכול לבטל להם רשותם, והם יהיו מותרים. חוזרת הגמרא להסביר את הברית. כל שהותר למקצת שבת מותר לכל השבת, כגון עירב דרך הפתח ונסתם הפתח, עירב דרך חלון ונסתם חלון. למשל, היה אדם, היו שתי חצרות שהיה פתח ביניהם והם עשו עירוב משותף על ידי הפתח, על ידי החלון. פתאום בשבת נפלה מפולת וסתמה את הפתח. עדיין יהיה מותר לטלטל מחצר לחצר דרך סדקים וכל מיני מקומות.
בגלל שכיוון שזה הותר למקצת שבת, הותר לכל השבת. זה מחדש עצם הכלל. עכשיו, כשאתה אומר כלל ואתה מוסיף עליו, זה הכלל, אתה בא לרבות עוד חידוש. זה הכלל עשויה, מבוי שניטלו קורותיו או לחייו. מבוי שתקנו אותו, שמו לו קורה, או שמו לו לחי, כדין. ועשו עירוב, שיתוף מבואות, והמבוי הזה, נפלו לו, נפל הלחי, נפלה הקורה בשבת. אז אני אומר, כיוון שמותר למקצת שבת, הותר לכל השבת. עכשיו נעבור לכלל השני. כל שנאסר למקצת שבת, נאסר לכל השבת כולה. כגון, שני בתים בשני צידי רשות הרבים, שלא היה שום שייכות ביניהם. באו באמצע שבת, והקיפו נוכרים מחיצה בשבת, והפכו את שתי הבתים לשני בתים בחצר אחת. אז לכאורה, עכשיו הם שניים בחצר אחת, אחד יבטל רשותו לשני ויוכלו לטלטל. לא. אומרים, כיוון שזה נאסר למקצת שבת, נאסר לכל השבת. זה הכלל שכתוב בכותרת, וזה כולל את שתי הכללים, מה הוא בא לרבות. לעשוי עוד מקרה, לעשוי מי, לעשוי מת נוחי בשבת. נוחי שהיה גר בחצר, ולא יראה, זאת אומרת לא הזכיר להם את רשותו, ומת בשבת, אז לכאורה הוא הסתלק מן החצר, עדיין אני אומר שהדיירים הישראלים בחצר לא יכולים לבטל אחד לשני, וכיוון שזה נאסר למקצת שבת, נאסר לכל השבת כולה. וזה חידוש יותר גדול מהמקרה הקודם, כי פה הייתי חושב שזה לא נחשב נאסר, כי הייתה אופציה לערב, היה אפשר לזכור מהנוחי ולערב, כמו שבאמת רב שישס אמר לאל, וסמך זין, שבמקרה כזה, אני אומר מבטלים, קומה שמונה לברייתא כמו רב המנונה, שאין מבטלים. עד כאן פירשנו את הברייתא. עכשיו, וכותוני חוץ ממבטל רשות. שמבטל רשות, אפילו שבתחילת שבת היה אסור, בכל אופן יכול לבטל את רשותו ויהיה מותר. אז עכשיו נסביר לפי רש"י. משמע בברייתא שדווקא אותו אדם עצמו שיכול היה לערב לפני שבת, הוא יכול לבטל רשות. אבל לא כתוב שגם יורש יכול לבטל רשות. אז מוכח מכאן שיורש לא יכול לבטל רשות. כך שואל רוב את רב נחמן. עונה רב נחמן, אימא, חוץ מתורת ביטול רשות, חוץ מהרעיון של מבטלי רשויות, מי כלול שם? גם אדם עצמו שיכול היה לערב, וגם היורש שלו. תוספות מאוד מתפלים, איך אפשר להקשות כזאת קושייה? איך אפשר לדייק שיורש לא מזה שלא כתוב יורש, מהתנא צריך לפרט את כל המקרים של ביטול רשות? כמובן, תוספות לא גרס בגמרא את המילים אי הוא אין יורש לא. אז תוספות לומדים להפך. שהקושייה היא כאן להנה דבי שמואל. שמשמע פה שתמיד מבטל רשות יכול לבטל בשבת אפילו שהוא יורש. טוב, איסווי, שואל אביי, שואל רובת, רב נחמן מקושייה שנייה. אחד מבני חצר שמת והניח רשותו לאחד מן השוק. מה הכוונה? היורש שלו לא גר כאן בחצר, הוא תושב מחוץ לחצר. זה נקרא אחד מן השוק. אז ככה, מי בעוד יום, אם הוא מת והוריש לו את זה מי בעוד יום, אוסר? כי בכניסת שבת יש כאן דייר שלא עירב בחצר. אבל אם הוא מת, מי שחשיכו, זאת אומרת שכבר עירב עם השכנים בכניסת שבת, אז זה כבר הותר בתחילת השבת, אינו יויסר. כבר הותר לכל השבת. עכשיו להפך, אחד מן השוק שמת, היה אדם שהיה לו בית בחצר, אבל הוא לא גר פה. הוא לא היה גר בבית הזה.
הוא נחשב אחד מן השוק. ומת. והיורש שלו היה גר בחצר. הניח רשותו לאחד מבני חצר. אז אם הוא מת מבעוד יום, אז כיוון שכל אחד מבני, אותו אחד יורש מבני החצר בין כך מערב, אז העירוב חל גם לגבי מה שהוא ירש. אז לכן אינו עוסר. אבל אם הוא מת משחשיכו, אז נמצא שבכניסת שבת הדירה של אותו אחד שלא גר פה לא השתתפה בעירוב, עוסר. שאתה מראה, אמה יוסר? נבטיל. שהיורש שירש את הבית בשבת, בין כך הוא דייר כאן בחצר. יגיד, את הבית החדש שירשתי אני מבטל לחבריי בני החצר. משמע מפה לכאורה שיורש לא יכול לבטל. עונה גמרא, מה יוסר נע בדקטני? עד שיבטל. הכוונה הוא אוסר ולכן צריך ביטול. תושמע, ישראל וגר שרויים במגורה אחת. מגורה זה גורן שחלוק לחדרים, חדרים חדרים, ולכל חדר יש פתח לחוצר. אז כל דייר אוסר אחד על השני. ישראל וגר שרויים במגורה אחת, ומת גר מבעוד יום. לפני שבת הגר מת. אף על פי שהחזיק ישראל אחר בנכסיו, אוסר. יהודי אחר החזיק בנכסיו, והוא הרי לא עירב כאן בחצר, אז אי אפשר לטלטל. את הלשון אף על פי עוד מעט נפרש. אבל אם הגר הזה מת משחשיכה, שכבר קנה העירוב שלו, אף על פי שלא החזיק ישראל אחר, אינו עושה. אז הגמרא קודם כל הולכת לפרש את עצם הלשון של הברייתא. מה זה אף על פי? זה לא מתאים. נתחיל עם הריש. הגוף הקשי, אמרת, מבעוד יום, אם הגר מת ביום שישי, אף על פי שהחזיק ישראל אחר, הוא עושר. מה משמע? מה אתה אומר? אף על פי. משמע שאם מישהו אחר לא החזיק, פשוט שהוא עושר. ולא אם יבוא כי לא החזיק. זה לא נכון. עד רבה, כי לא החזיק לא עשה. לא מתאים המילים אף על פי שהחזיק. אם החזיק ישראל אחר, אז הוא עושר. אבל אם אף אחד לא תפס את נכסיו, למה שהוא יעשור? אומר רב פופה, תחלק. אימא. אף על פי שלא יחזיק, אפילו שיהודי אחר לא יחזיק בנכסיו, עשו. עוד מעט נבהר למה. שאתה מראה איך אתה מפרש ככה. ואף על פי שיחזיק קטני, מסבירה הגמרא, כך התכוון רב פופה לפרש. הוכי קרומה, אף על פי פסיק. מה הכוונה אף על פי? אף על פי שלא החזיק מבעוד יום אותו יהודי שתפס, אלא הוא תפס משחשיכו. למה הוא עושר? שהחזיק ישראל. מה הכוונה שהחזיק? כיוון דאהב אלי להחזיק מבעוד יום, עושר. כיוון שהוא כבר יכול היה לתפוס מיום שישי, הוא עושר כאן. זה לא נקרא שזה הותר למקצת שבוס. אז עוד פעם, מה הדין ברישה? אם הגר מת מבעוד יום, ויהודי תפס את נכסה, אפילו שהתופס תפס בשבת, אז לכאורה בכניסת שבת לא היה כאן בעלים אחר, והותרה החצר, לא, לא. כיוון שהיה אופציה לתפוס, היה אופציה לדרייר נוסף כאן. זה נקרא שיש פה שותפים, והחצר אסורה. עכשיו אותו קושייה הגמרא שואלת על הסייפה. מה אמרת? מי שחשיכו, אם הגר מת בכניסת שבת, זאת אומרת שכבר חל כאן עירוב, אף על פי שלא החזיק ישראל אחר, אינו עושר. מה פירוש? אף על פי שלא החזיק ישראל אחר? ומה? ואם זה החזיק, אז זה פשיטה שלא יעשו, ולא מבעי כי החזיק? עד רבה, כי החזיק, יש סברה לעשור. אומר רב פופה, אימא, אף על פי שהחזיק.
שואלת הגמרא, ואף על פי שלא החזיק קטני, מסבירה הגמרא, אוכי קומה, גם כן תחלק את זה לשניים. אף על פי, הכוונה אף על פי, שהחזיק מי שחשיכו, מיד איך שהגוי מת, החזיק יהודי אחר, סליחה, איך שהגר מת, החזיק יהודי אחר בנכסיו. בכל אופן, הוא לא אוסר כאן על בני החצר. למה? כיוון דלא יהב אלי להחזיק מבעוד יום, אינו אוסר. כיוון שהוא לא יכול היה להחזיק לפני שבת, כי הגר עדיין היה חי. אז אם כן, זה הותר בכניסת שבת, והותר לכל השבת כולה. עד כאן הברייסה עם הפירוש שלה. בכל אופן, קטונה, מי אסרי שאוסר? מה יאוסר? למה ישראל שזכה פה יאסור? נבטיל. שיבטל את רשותו, הרי הוא יוירה שהוא בא במקום הגר. כתוב גם בגמרא מפורש שתופס בנכסי הגר הוא כביכול ממשיך שלו. עונה הגמרא אין לך נעמה. מה הכוונה אוסר? מה יאוסר דקטני? עד שיבטל. אבל באמת הוא יכול לבטל. רבי יוחנן אומר, שתי הברייתות השניות האחרונות, שקשנו מהם על רב נחמן, ואמרנו שהוא אוסר, ואנחנו תירצנו שאוסר הכוונה עד שיבטל. מתניתין מנה בשמאי, דאמרי אין ביטול רשות בשבת. אז לכן, לפי בשמאי, יורש לא יכול לבטל. כל אדם לא יכול לבטל בשבת, רק לפני שבת. ותנא, מאימתי נותנים רשות? זאת אומרת שאפשר לבטל. בית שמאי אומרים מבעוד יום, או בסילול אומרים רק אפילו משטח שלך. אומרו להם, מאיתי מדי בסילול? איך אפשר לבטל בשבת? מסבירו לה, נעשה כאומר כלך אצל יפות. זה ביטוי כזה, שאדם אומר לחברו, לך תתרום. לא אומר, סליחה, אדם מוצא את חברו שתורם את התרומה שלו. תורם תרומה. אמרו לו, מה, לא מצאת יותר יפות מאלה? זאת אומרת, כן, לך, לך אצל היותר יפות. אז אם יש יותר יפות, סימן שבעצם מסכים למעשה התרומה. אז התרומה חלה. אז כך גם כאן, כשהוא מבטל בשבת, אז כאילו אומר, אוי, שכחתי לערב. זאת אומרת, ודאי אני מסכים לבטל. אז זה כבר עכשיו בדעתו היה לבטל מערב שבת. אומר הבאי, מת נוכרי בשבת, שאמרנו למעלה שאחד יכול לבטל לחברו, מה יקלך אצל יפות איקה? הרי שמה לפני שבת אי אפשר היה לבטל, היה שם גוי שגר בחצר, רואים שלא זה סברת ביסילי אלא אוכל באוקו מפלגה ובשמה סברי ביטול רשות מיקנה רשוסו, זה נקרא הקנעת רשות, ומיקנה רשוסו בשבת אסור. ובטילס אברה, הסתלו כרשוסה באלמאו, והסתלו כרשוסה בשבס שפיר דומה, רק להסתלק מהרשות, זה אפשר. עד כאן דף עין.